מחר זה אומר שאנחנו ממשיכים. אמרנו שאחרי דייט שני, זה קו פרשת המים, אם שום דבר לא זז שם, אם לא רואים איזושהי תקווה וסיכוי, אז ננטוש. אבל אם רואים איזושהי תקווה וסיכוי, אז מתחילים, בעצם הדייט השלישי והלאה, מתחילים לתהליך של בנייה. עברנו את הראשון ואת השני, שזה המסננת הזאת, ומתחילים בשלישי כבר להתחיל לבנות. אז אמרנו שאנחנו צריכים לבחון את ההיתכנות של חיים משותפים עם אותה אחת. והסברנו שבעצם זה מצחיק לבדוק דבר כזה, כי הרי בסופו של דבר אנחנו בגיל של משתנים, בגיל שבו האישיות של לא שלי ולא שלה באמת מעוצבים. אנחנו כמעט ולא חווינו עולם. כלומר, כל אחד מכם אולי מרגיש שוואו, הוא עבר דברים בחיים, הוא היה בצבא, הוא כל מיני סיפורים, אבל תכלס, לא באמת חוויתם או עברתם עולם. ועולם, הכוונה היא לא שעשיתם טיול למזרח, אלא התמודדתם עם קשיים, הייתם באיזושהי מערכת יחסים שטבעה מבחינת דברים. ולכן, כמעט ואי אפשר לבדוק בצורה רצינית את ההתאמה. כי אנחנו בכלל, ברוב המקרים, לא יודעים מה אנחנו רוצים. ברוב המקרים, דמות האישה שאנחנו מחפשים מורכבת מכמה חלקים, וכולם זה טעות. אחד, מאמא שלנו. בראש ובראשונה, כל גבר, מהצד הילדותי שבו, אם הוא לא יתבגר, מחפש את אמא שלו. לכן התורה אומרת, על כן יעזוב איש את אביו ואת אמו ודבק באשתו. אם הוא לא יעזוב את אמא שלו, אז הוא לא יכול להתחבר לאשתו, כי הוא בעצם מתחבר לצד של האימהות שלו, לא לצד הנשי שלו. זאת בעיה קשה מאוד, באמת. הרבה מאוד אמהות תוקעות את הבנים שלהם בגלל תסביכי דיפוס כאלה ואחרים, תוקעות את הבנים שלהם בשלב שבו הם כאילו... ולכן תמיד אמרתי, לא יעזור כלום. יש משפט במרוקאית, לא יודע להגיד במרוקאית, אבל בעברית, שהקלה והחמות יסתדרו כשהנחש והרופא יהיו חברים. ואין מה לעשות. תמיד, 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 בשלב הראשון, האימא של הבן, האימא של החתן, חושבת שהקלה היא לא מספיק טובה לבן. לא משנה מה היא תהיה, היא אפילו לא תבין מה הוא מצא בה. למה? כי יש לה... היא לוקחת אותו ממנו. תחשוב שאימא שלך סחבה אותך 9 חודשים, ילדה אותך, מסרה נפש. פיזית, סכנה את עצמה, סכנת חיים. אחרי זה גידלה אותך. החליפה לך טיטולים, קמה על השיניים שלך, עברה את כל התהליכים איתך. בסוף בא איזה מישהי, צעירה מ-out of the blue, איזה פינת רחוב לא ברורה, ולוקחת אותך עכשיו לרוב חייך. כלומר, רוב החיים הרי אנחנו לא חיים בבית. זה מעצבן. עד שכבר אפשר ליהנות מהבן, עד שכבר... לא צריך לקום בלילה בשבילו, עד שכבר הוא יכול לעשות לי קניות, עד שכבר יש לי איזה מישהו שאני יכול לדבר איתו, הוא הולך. ועוד עם מי? סתם מישהו שאני לא מכירה אותו. ומראש, מראש, מראש, היא מרגישה, בגלל שהבן שלה זה הבן שלה. כל אמא מרגישה שהבן שלה בסופו של דבר הוא משהו משהו. אז תמיד היא לא מספיק טובה. גם אם יש לה מספיק שכל להגיד, לא להגיד את זה לבן, אני מרגישה את זה. לכן, תמיד אני אומר לחבר'ה כשהם מגיעים הביתה אחרי שהפעם הראשונה שמגיעים לשבת להורים, הדבר הראשון שהאמא תגיד שפותח את הדלת לבן, איך רזית? והאמירה תהיה, רק אני יודעת מה טוב לך. זאת אומרת, כשאני בישלתי, אכלת. איך תדע אם היא יודעת לבשל, איך תדע מה? ככה זה. זה טבע.
כשיודעים את זה, אז לא מתרגשים מזה, לא מתפעלים מזה, ויודעים איך לעבוד על זה. לכן אני אומר באמת, שבאמת יש הרבה אמהות, שיש להם קושי מאוד חזק לשחרר. והאמהות הנורמליות מבינות את המהלך ומשחררות, בעל כורחה. יש אמהות שממש עושות את המוות, ממש מחבלות בקשרים. אז אני אומר, אז קודם כל, אנחנו מרכיבים את הזהות של האישה שלנו בדרך כלל מהאימא שלנו. ובדרך כלל מהתכונות השליליות של האימא שלנו. זאת אומרת, אם האימא היא אימא שתלטנית וכוחנית, אנחנו נחפש אישה שתרדה בנו. בתת מודע. למה? כי אנחנו אוהבים את אימא שלנו. אז אנחנו נמשכים לתכונות האלה. בדרך כלל התכונות הדומיננטיות הן התכונות השליליות. זה בעצם זה שאנחנו נמשכים לתכונות השליליות. ואם לא נעשה עבודה נפשית להתנתק מזה, אז אנחנו עלולים למצוא את עצמנו עם איזה מישהו שתהיה העתק של אמא שלנו. אז זה דפוס אחד שבגינו אנחנו מחפשים, מה שאנחנו מחפשים באישה. דבר השני, אחרי האימא, זה כל מיני דמיונות כתוצאה מסרטים, כתוצאה מספרים, כתוצאה מאיזה חברה, נגיד חברה שמאוד מאוד חשוב שהיופי. בלי לדבר על זה, אבל זה קיים. ממילא אני מאוד מאוד אכפת לי איך היא נראית. למרות שאני נראה כמו על ההיסטר, אבל לי אכפת איך היא נראית. ישב אצלי מישהו לא מזמן, לא מהישיבה הזה, בסדר. שמה נגיד לכם? לא יזיק לו קצת שיפוצים. אבל הוא עוד לא מתחתן. וחצי מהבנות הוא פוסל על סעיף נראות. והוא אומר, תשמע, אני יודע שאני לא כזה יפה. אבל מה אני יכול לעשות? חשוב לי. עכשיו, זה לא באמת חשוב לו, זה יותר חשוב לחברה שבה הוא מסתובב. זה מזעזע, אבל זה ככה. הוא בעצם שואל את עצמו, האם כשאני אתחתן איתה, האם יהיה לי כיף או אני ארגיש בנוח להסתובב איתה ברחובות העיר בערב שבת או לא? אנשים עובדים. כן, כן. לא באופן מודע, אבל כן. זה קיים, גם זה קיים. לפעמים זה מאוד מאוד חזק, לפעמים זה פחות חזק. אבל כן, זה קיים אצל אנשים. אני לא רוצה להפחיד אתכם, אבל כל מי שאמר לי את זה בסוף התחתן עם מכוערת. התחתן? מכוערת. כל מי שאמר שחשוב לו יופי, בסוף התחתן עם מכוערת. ממש לא חשוב. אז יש שני מרכיבים. בעצם זה אומר שכשאנחנו באים לבחון מישהי, הרבה פעמים אנחנו בכלל מונעים מכוחות פנימיים שבכלל משחקים בנו משחק, אנחנו אפילו עושים לב אליהם. אז מה כן? מה כן אנחנו יכולים להסתכל ולראות? אז קודם כל, מאוד חשוב לבדוק ולבחון אצל בת הזוג את עולם המידות שלה. עולם המידות לא בקטע התרחני והנודניקי, אלא לדוגמה, דבר שאנשים לא מסיים את זה במקום מאוד מאוד חשוב, אבל זה מאוד מאוד חשוב. האם היא טיפוס אופטימי או פסימי? זה מאוד עקרוני. במיוחד אם אתה אופטימי, ועוד יותר אם אתה פסימי. האדם צריך לדעת באופיו, כל אחד מכם אמור היום לדעת להגיד, ואם אתם לא יודעים אז אתם בצרה צרורה, כדאי שתתחילו להשקיע בעצמכם טיפה, להכיר את עצמכם. האם אתם טיפוסים אופטימיים או פסימיים? ולמה זה חשוב? כי בסופו של דבר, עולם של זוגיות, של משפחה, של כניסה לתוך עולם החיים, הוא עולם שמאוד מאוד מלא התמודדויות. ואם אדם הוא פסימי, זאת אומרת שבכל התמודדות הוא רואה קושי, הוא יהיה אדם מאוד מריר. הוא יהיה אדם שיהיה מאוד לא נעים לחיות איתו. אתן לכם דוגמה פשוטה. לא ניכנס לעכשיו, כבר דיברנו על זה קצת, נדבר על זה בהמשך יותר. יש לכל זוג צעיר לחץ מאוד גדול להיכנס להיריון. טבעי. מה סיבת הלחץ? באופן עקרוני,
אף אחד לא יודע עם כל המערכות תקינות עד שאין הריון. אתה לא עושה בדיקות פוריות לאישה ולגבר לפני החתונה, וגם לא אחרי החתונה. לא, אי אפשר לעשות. לא, אין אישור, לא יודעים, במדינה. רק אחרי שנה שהזוג אומר, ניסינו שנה להיכנס להיריון, ולא הצלחנו, רק אז מתחילים תהליך מאוד איטי של בדיקות פוריות. אתה לא הולך לרופא, אתה אומר לו, תשמע, התחתנת לפני חודש, אשתי לא נכנסת להיריון, יצחק עליך. אין דבר כזה. פחות משנה לא מתייחסים. כי הטבע צריך לעשות את שלו. כי עד שנה של ניסיונות, זה לא נקרא מצב פתולוגי. יש מכון שבודק עם... מכון שבודק, מה שנקרא דור ישרים, זה מכון שבודק התאמות גנטיות, לא פוריות. התאמות גנטיות. זה הדבר היחידי, וזה דיון בפני עצמו, אולי בהזדמנו נדבר עליו. עכשיו, אבל זוג בלחץ. עכשיו, אם האישה היא טיפוס פסימי, אז כל חודש היא לא נכנסת להיריון, היא רואה בזה משבר, נכנסת לדיכאון, אז למה לנסות, אז למה זה, זה, ואז החיים סבל אחד ארוך. בדרך כלל מתחתנים בשלבים בגילאים שלנו, בחברה שלנו, סטודנטים. אז אם היא נכנסת לסטרס ולפסימיות מכל תקופת מבחנים, אז מאוד קשה לחיות ככה. ולא תמיד מוצאים עבודה בזמן. קיצור, יש המון המון אתגרים. ואם היא טיפוס פסימי, לדוגמה, יהיה מאוד קשה לחיות, בטח אם אתה טיפוס אופטימי, ועוד יותר אם אתה טיפוס פסימי, כי אז אתם שניכם תשקעו בדיכאון המון. אז לדוגמה, זה דבר שמאוד קל לבדוק אותו. לבחון אותו אצל האישה. זה לא גם הפוך, כאילו אם הגבר פסימי, אז זה יודע, מבחינת האישה? בוודאי, אבל עכשיו אני מדבר איתכם, מה שאני אספר על אנשים זה אחר כך. אז לדוגמה, זה דבר שמאוד קל לראות אותו. לדוגמה, אתה יוצא עם מישהי בשלב השירות הלאומי. עכשיו אתך, וואלה, תשאל איזה יום היה לי, לא יודע מה, היא מלמד בשירות לאומי בבית ספר. אוי, איחרתי, עשו לי ככה, עשו לי ככה, ואתה רואה איך היא מגיבה לזה. רואים בשלב הלימודים, היא בתקופת המבחנים, היא נכשלה באיזה מבחן, אז אתה יכול לראות איך היא ניגשת לדברים. זה מאוד מאוד יקרה. מה, היא סטלנית על השלוח? לא, לא אמרתי סטלנית, כאילו, אל תלכו לקצוות, כי הקצוות הן מאוד בעייתיים. כי אם אתה תצא מישהי שכאילו לא אכפת לה מכלום, אז גם לא תגיע לשום הישגים איתה. צריך מישהו שמצד אחד יודע לעבוד, מצד שני, יש לו איזושהי אופטימיות בסיסית. זה שמחת חיים אגב. שמחת חיים זה תכונה מאוד מאוד חשובה. גם לכם, אבל גם לבת הזו. אז זה... שייך לתחום המידות, אבל זה לא, אנחנו צריכים למידות, בדרך כלל גנבה, ענבה, כעס וכל. נדבר על משהו אחר ביותר. פשוט, ראייה פסימית אופטימית. מאוד מאוד חשוב. נושא נוסף שהוא חשוב, זה בהתאמה אליך, האם היא טיפוס חברותי או לא. זה גם קשור לעולם המידות, זה מאוד קשור לאדם. אם אתה טיפוס חברותי, ואתה עכשיו יוצא מישהי שהיא טיפוס מסתגר ומתבודד, וזה לא קל, לא קשה לבדוק את זה, זאת אומרת. אתם מדברים, אז מה התחביבים שלך? אז אם התחביבים שלך זה לסרוק כיפות בחדר חשוך לבד, אז אתה מבין שזה טיפוס מאוד מאוד מתבודד. עכשיו, אם אתה טיפוס מתבודד והיא טיפוס מתבודד, סבבה, תבודדו אחד עם השני, תבודדו לבד, לא משנה, לא יהיה לכם בעיה עם זה. אבל אם אתה טיפוס חברתי, מלך הכיתה מה שנקרא, ואתה כל יום שם עם החבר'ה, אז אתם עלולים להתקל בהמון המון, המון המון קשיים, המון בעיות. כאילו, זה יכול מאוד להקשות על החיים שלך. צריך שתדע מי אתה קודם כל, ואז לדעת מה היא. זה גם קשור לעולם המידות, ומאוד קל לבדוק את זה, מאוד קל להרגיש את זה גם. מאוד חשוב שיהיה לכם, וזה גם קל לבדוק, תחומי עניין משותפים. לא צריך הכל. לא צריך שאם אתה אוהב צלילה, גם היא תאהב לצלול, אם אתה אוהב אקסטרים, אז היא תאהב אקסטרים. לא, לא, לא חייבים. אבל צריך להיות דברים משותפים. כי אחרת, העולם נהיה מאוד מאוד מפוצל. אם אתה אוהב טיולים, והיא לא סובלת טיולים, או ההפך, ואם אתה אוהב לקרוא והיא אוהבת לעשות ספורט אתגרי, אני יודע מה, הפוך. אז בסוף יכול להיות מצב שאתה והיא נשואים, אבל כל
תראו, כל ככה, אין לנו הרבה שעות עם בני הזוג בחיים. זה מזעזע לחשוב על זה, אבל ברוב, את רוב הזמן שלך אתה מבלה עם האנשים שלך בעבודה. לא עם אשתך, ולא עם ילדים שלך. עד גיל 67, רוב בני אדם, זה בערך 40 שנה. לא, בערך 40 שנה, אדם מבלה עם אנשים שהוא עובד איתם, יותר מאשר עם הילדים של המשפחה שלהם. תחשבו על זה, זה ככה. נכון? עכשיו, בעבודה אין בעיה למצוא תחום עניין, כי לא צריך תחום עניין, אתם עובדים ביחד, זה התחום. עכשיו אתה מגיע הביתה. או בשבתות, שזה זמן בבית לאנשים שומרי תורה, חגים, חופשים. אם גם שם אין לכם תחום עניין משותפים, אז זה מאוד מסובך. זה יוצר מציאות שגם שם אתם נפרדים. זה לא טוב. חשוב שיהיה לכם איזה שהם תחומים משותפים. שוב, לא צריך, אמרנו, דיברנו על זה כמה פעמים. כל הזוגות המתלהבים האלה, שפתאום הוא אוהב סריגה והיא אוהבת אקסטרים, כי הם ביחד עכשיו. ממש לא. לא צריך תאומים סיאן. הגיוני שיהיו לכם תחומים אחרים. אבל חשוב שיהיה משהו ביחד. אז אני אומר, קודם כל, תזכרו, שלוש דברים דיברנו עליהם שקל מאוד לבדוק אותם. פסימיות, אופטימיות, חברתית או מתבודד, מסתגר, ואיזה שהם סוגים של תחומי עניין שותפים ביחד. אני רוצה להסביר, אפילו שני אנשים שאוהבים פוליטיקה, והוא נוטה ימין, הוא כהניסט, והיא מרץ, זה כבר טוב. אז יריבו כל היום, לא קרה כלום. פחות יש לו תחומי עניין. כאילו, אז יש שיח, יש על מה לדבר. לא יכולים להסכים, אבל שיהיה תחומי עניין משותפים. זה שלוש דברים שמאוד קל לבדוק אותם, והם קריטיים ליכולת לחיות ביחד. א', הוא נדחק באופן כללי כי הוא פסימי. זה דבר ראשון. דבר שני, יהיה לו מאוד קשה לקיים זוגיות, בוודאי. יהיה לו מאוד קשה לקיים זוגיות. הוא צריך לעבוד על עצמו מאוד מאוד קשה, כי באמת החיים לא עושים חיים קלים לאנשים פסימיים. אנחנו קוראים לזה פסימיים, אנחנו אנשים עדינים. השפה המקצועית של זה, הקלינית, זה אנשים דיכאוניים. ולכן פרוזק, זו התרופה הכי נמכרת בעולם. כי העולם הולך ונהיה יותר קשה. הולך יותר מסובך. ולא סתם חז"ל דיברו הרבה על איזה עושר שמח בחלקו, והעניין הזה להיות בשמחה, כי זה בסופו של דבר מניע את גלגלי החיים. אם אדם יראה שחורות, יחווה שחורות, לא יהיה לו מה לקום בבוקר. צריך לעבוד על זה. זה דבר שניתן לשנות? בוודאי. קודם כל יש ברמה הנפשית בוודאי. גם ברמה הכימית, לפעמים עושים בדיקות מאוד פשוטות ומגלים שרמת הסרטונין במוח היא נמוכה מהנורמלי, בגלל תהליכים אנדוקרינים במוח. לא משנה. סתם, תפסתי עליכם. תהליכים של הפרשה של חומרים כימיים, מה שאחראי על מצב רוח שלנו ברמה הכימית, זה חומר שנקרא סרטונין. וכשיש רמה מסוימת במוח, אנחנו במה שנקרא בהיי. אחד הדברים שמשפיעים על זה, אגב, זה ספורט. ידוע שאדם מרגיש לא טוב, ילך לעשות הליכה מהירה או ריצה או חדר כושר. זה שעה הליכה, זה כמו כדור פרוזק, בהגדרה מבחינת עליית רמת הסרטונין בראש, במוח. אז א', אפשר ממש, לפעמים אני ממליץ לאנשים, לא פעם ולא פעמיים, אמרתי, יש תשובה, המצב שלכם עכשיו זה לא מצב של לעבוד עבודה נפשית, קחו כדור, יש כל מיני כדורים, אז עכשיו לילת לכם את כל הפרמקולוגיה של מדעי הנפש, לוקחים כדור, בדרך כלל חצי כדור, שליש כדור, מעלים מינונים, מעט כדור, במשך חצי שנה, וזה מאזן את הרמה במוח, רמה כימית, ואדם, בטוב, לא בסדלנות, לא אחרי שהוא ישן משהו, פשוט במצב רוח טוב. ויש, באופן עקרוני אנחנו מדברים על עבודת נפש, אבל לפעמים זה גם קשור לתהליכים כימיים. אז צריך לעבוד על זה, ממש, זה מאוד עקרוני, מאוד מאוד עקרוני, כי זה
השם ירחם, כשמגיע מצב פתולוגי, שאנשים במצב קשה של פסימיות, של דיכאון, אף אחד לא רוצה במצב הזה. שמגיעים עד הרמה של ההתאבדויות. מרבית האנשים שמגיעים לרמה של התאבדות, שעושים לעצמם נזקים חמורים, מגיעים למקום הזה. היום הייתי באחד המחנות פה הצבאיים, זה בחור בן 19, שביקש לראות קב"ן, כנראה שקה במצב קליני לא טוב, הקב"ן לא יכל לראות אותו, אז הוא לקח סכין, חתך לעצמו את היד, שני חתכים ככה איכותיים, מה שנקרא, וגם יש לכם מצב, אבל אנשים רוצים לעצמם נזקים, מגיעים למצב שהם לא רוצים לחיות, ממש, זה נוראי, נוראי מאוד. אז מאוד חשוב גם לעבוד על זה ברמה האישית, כל אחד לעצמו, לראות טוב, לחוות טוב, לחייך, וגם בבת הזוג לחפש את זה. אז אני אומר, אנשים דיכאוניים באמת סובלים בלי קשר לבן זוג או בת זוג. אז יש שלוש דברים חשובים מאוד שצריך קודם כל לשים לב אליהם. תפיסה של החיים, חברותיות מול הסתגרות, וזה תחום העניינים שותפים. שלוש הדברים האלה קל מאוד לראות, אפשר איזה. נקודה נוספת שהיא חשובה, וזה צריך עדינות, לראות איך עושים את זה ואיך רואים את זה בעדינות, איך מרגישים את זה בעדינות, וזה גם תלוי אותם בהכרת עצמך. אנחנו עושים לפרק מאוד ארוך, לא יודע כמה נספיק מן היום, אני מקווה שנגמור אותו היום. זה צריך להבין משהו מאוד מאוד פשוט. בני זוג הם לא שווים, בניגוד לתפיסה המערבית שמדברת על שוויון האישה, שוויון ההזדמנויות, האישה היא כמו הגבר וכו' וכו'. זו שטות בטבע. אין בטבע, אנחנו יצורים, אנחנו בעלי חיים, שיהיה ברור לכולם. יש לנו בחירות בעלי חיים. לא תמצא עדר בלי מנהיג. אין חיה כזאת. אין, זה לא כזאת. כל אורגומן, כל בעל חי, כל להקה, כל מערכת של חיים, דרושה, דרוש במבנה. במבנה יש בהתחלה ראש, ואחרי זה דברים אחרים. ככה גם בגוף האדם. זה לא נכון שכל האיברים בגוף חשובים באותה מידה. ברור שלא. יש סדרי עדיפויות, יש דברים שאי אפשר לחיות בלעדיהם, זאת אומרת, אפשר לחיות בלעדיהם, יש דברים שהנזק שלהם. בקיצור, יש, אין דבר כזה. גם בזוגיות, בריאה, תמיד יש בן זוג אחד דומיננטי יותר מהשני. עקרונית, חייב להיות. מה כן? לא תמיד הדומיננטיות שייכת לצד אחד. זאת אומרת, זה לא אומר שאם הגבר הוא צריך דומיננטי, הוא צריך להיות דומיננטי בהכל. ויש הבדל בין דומיננטי ושתלטן. עכשיו, כל אדם צריך לדעת בעצמו, האם הוא בנפש שלו דומיננטי, האם בנפש שלו הוא דומיננטי, או פסיבי, באישיות, מוביל או מובל, ולפי זה צריך לבחור את בת הזוג. עכשיו, אנחנו נעצור פה. אנחנו עושים שיעורי בית. דיברנו על 3-4 תכונות. חברותי מול מסתגר, אופטימי פסימי, תחומי עניין, זה לא קשור לפה, ומוביל מובל. כל אחד, היום, כי אחר כך אפשר לשתכו מזה, היום, בודק וכותב בדף, מה הוא בשלושת הדברים? כן, ועם זה תבואו לשבוע הבא. ואז אנחנו נאפיין, ואני אתן לכם סימנים.
איך לזהות דומיננטיות או פסיביות אצל בת הזוג. שאלון היכרות. מבחן אמריקאי כזה, עם ציון, תן ציון לעצמך בסוף. מ-15 עד 20, ואז... ציירי לי עץ בבית, ואני אביא לרב, אני אגיד לו מה. זוכרים? אף אחד לא נכנס לפה שבוע הבא, בלי שיש לו פתק שבו הוא יודע מה הוא, בשלוש התחומים האלה. בסדר? תוצאות הגיעו בהמשך. כן, תוצאות השם.